העמדה של חיים זקי, אנחנו בממשק החדש. פה יש את הממשק פקס, היחידת סליקה החדשה. מי שרוצה להשתמש פשוט להכניס את האקדח, לוחצים על האקדח 1 או 2, A או B, מצמידים כרטיס אשראי וזה מיד מתחיל טעינה, אין מה להתעסק עם זה, הכי פשוט בעולם. מי שרוצה להשתמש באפליקציה, סורק את הברקוד, לאחר סריקת הברקוד עושה רישום קצר, ואז גם אפשר לראות אם העמדה פנויה, איזה אקדח פנוי, מה בשימוש, מה לא, אפשר לקבל את כל ההיסטוריה, טעינות, חשבונות, חשבוניות, הכל נמצא בממשק. ואופציה השלישית של הכרטיסי טעינה, ואני מדגים כרגע איך לעשות, זה פשוט מוסתר. אנחנו לוחצים כמו שהיינו רגילים תמיד, על האקדח, כרטיס טעינה זה האמצעי, וההצמדה של הכרטיס פה, כתבתי RFID כרטיס טעינה, צמידים אותו ומקבל אותו. ותפריט מהר, כמו שהיינו רגילים עד היום, פשוט זה קצת מוסתר פה מאחורי הדף הסבר. יש פה גם דף הוראות ברור, פה, ומי שצריך סיוע מוזמן לפנות אלינו בטלפון. תודה רבה.